עברו שנתיים שבהן הסתגרנו ונשמרנו מפני הקורונה. שוב אנחנו יחד, קהילת נווה מונסון, בטקס הזיכרון לשואה ולגבורה. דור ניצולי השואה הולך ומתמעט, ובעוד שנים לא רבות, לא יהיה עוד אדם שיוכל להעיד, אני זוכר את מה שאירע בשואה. ארגוני הניצולים יצאו מנשאר לאנושות כולה, ובו הם מבקשים לחלץ מהזוועה שחרצה לבשרם מסר חיובי לעמנו ולעולם. מסר של מחויבות לערכי האדם והאנושות. מהר הזיכרון שבירושלים יוצאת לעולם קריאתו של הלל הזקן, מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך. זהו המסר שלנו לאנושות, זו המורשת לדורות רבים. אני מזמינה את כבוד הרב ניסים אל מליח לקריאת תהילים. מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאיים, נתנו את נבלת עבדיך, מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך, לחית או ארץ, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר, היינו חרפה לשכננו, לעג וקלס לסביבותינו, אדמה אדוני, תענף, לנצח, תבער כמו אש קנאתך. שפוך חמתך אל הגויים, אשר לא ידעוך. ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו. כי אכל את יעקב, ואת נביאו השמו. אל תזכור לנו אבונות ראשונים, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. עוזרנו אלוהי ישענו, על דבר כבוד שמך. הצילנו. וחפה על חטאותינו למען שמך. למה יאמרו הגויים, איה אלוהיהם, יוודא בגויים לעינינו, נקמת דם עבדיך השפוך. תבוא לפניך אנקת אסיר, כגודל זרועך, הותר בני תמותה. ואשב לשכננו שבעתיים אל חיקם, חרפתם, אשר חרפוך, אדוני. ואנחנו עמך, וצון מראיתך, נודה לך לעולם, לעולם, לדור ודור, נספר תהילתך. לתפילת אל מלא רחמים והקדיש, הקהל נתבקש לעמוד. התגדל והתקדש שמי רבה. ועל מה דברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, ללם וללמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומה ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה וניחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים, כזוהרה כי אמירים ומזהירים, את נשמות אחינו ואחיותינו, רבבות אלפי ישראל, אנשים נשים וטף, שנהרגו ושנשחטו, שנחנקו ושנשרפו ושנקברו חיים, על קידוש השם, על ידי הנאצים הגרמנים ועוזריהם. כולם קדושים וטהורים,
ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון ואדירי התורה, שהלכו לעולמם, ועבור שאנו מתפללים לילו נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. בגן עדן תהה מנוחתם, ואדוני ינקום את נקמתם. אדוני הוא נחלתם, יזכורה כדתם, ותעמוד לנו לכל ישראל צדקתם. ארץ על דחסי דמם, ועלי מקום לצעקתם, בזכותם ישובו נדחי ישראל אחוזתם, והקדושים לזיכרון תמיד נגד אדוני יעמדו לגורלם, יבואו שלום, ינוחו על משכבם, ויקומו לקץ הימין לחיותם, ונאמר אמן. לקריאת העסקור, הקהל מתבקש להמשיך לעמוד. נזכור, אבא קובנר. נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטף, את אלפי קהילות ישראל, על משפחות האדם, את כל עדת היהודים, אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הקורט הנאצי, את האיש שזעק פתאום ובזעקתו מת, את האישה שחיבקה תינוקה אל ליבה וזרועותיה צנחו, את התינוק שאצבעותיו מגששות אל פתמת האם והיא כחולה וצוננת, את הרגליים, את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד, ואת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל, הברזל שעל נשק החזון, הייאוש והמרד, והם ברי הלבב, והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו מבטה מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים, נזכור את טילי האפר אשר מתחת לגני הפורחים. נזכור חי את מיטב, כי הנה הם מנגד לנו, הנה ניבטות עיניהם סביב סביב. ואל דומי, אל דומי לנו. עדי יהיו חיינו ראויים לזכרם. הקהל מתבקש לשבת. נולדתי באירופה במזרח פולין. כשהייתי בן שנתיים פרצה מלחמת עולם שנייה. את הטלות שעברתי במלחמה ניצרתי בלבי שנים רבות. לא שיתפתי איש, גם לא את אשתי ואת בניי דני ורן. את מה שהיה רציתי למחוק מזיכרון כאילו ולא קרה. בשנת 2015, כשהייתי בן 78, נזמנתי להצטרף למסע אופנוענים מישראל לברלין. מילדותי אהבתי מאוד אופנועים. המסע שוחזר לזכרם של להקת אופנוענים אשר יצאו מישראל לכל רחבי אירופה ב-1930. לפני שהיה אינטרנט, כדי להפיץ את בשורת המכביה לקהילה יהודית אשר עמדה להתרחש לראשונה בישראל. הרעיון לחצות אירופה יחד עם להקת אופנועים קסם לי מאוד. האתגר פיזי לא הטריד אותי, האתגר נפשי כן. האם אצליח לחזור לברלין בירת משטר הנאצי לעמוד שוב מול זיכרונות בעבר. לבסוף יצאתי למסע ארוך ומהנה בו הצינו את אירופה עד שהגענו לשערי אושוויץ. שם המראות של הררי הבגדים, ערמות ציער, המזוודות, השיניים, כל מה שפעם היה בני עמי חיכו בי בעוצמה. לא ציפיתי לזה. הזיכרון של המראות אותם אני חיוויתי בגטו זלוצ'ב, עברו אליי בעוצמה.
תחילה בכיתי, אבל אחר כך הרגשתי צורך לספר לראשונה לקרוביי את סיפור ילדותי ואת שעברתי כדי לשרוד. אחרי 52 שנים בהם אני מתגורר ביניכם, תושבי נווה מונוסון, היום גם אתם תשמעו את סיפור. את הסיפור אני מקדיש לאימי, אירנה, אישה חכמה ואמיצה, שלה אני חייב את חיי. השנה היא 1937. באירופה חיים כ-10 מיליון יהודים. הם מפוזרים בכל רחבי יבשת אירופה, וביתם זה מאות שנים. סיפורנו מתחיל בזלוטשוב, עיר בדרום מזרח פולין שלפני המלחמה. עיר יפה, בעלת נפוצר נשימה, מזג אוויר נעים וחיי קהילה פורחים. בעיר מתגוררים כ-16,000 איש, מחציתם יהודים. בעיר גם פועלים מוסדות יהודים ציוניים. שמי אירנה, לא מזמן התחתנתי עם סטניסלב שנקר. מזל טוב! בשנה הזו נולד בינינו בחורנו יורק, ב-29.3.1937, והפך אותנו למשפחה. אירנה התחתנה עם סטניסלב שנקר, בן למשפחה עמידה. סטניסלב הקים מפעל לעיבוד בשר חזיר, שהפך להצלחה. כל הכבוד! לפני המלחמה, היהודים בזלוטשוב היו מעורבים בתוך תושבי הפולנים, ובמקרה שלנו, מלבד כמה שכנים קרובים, מעטים ידעו שהם יהודים. הבעל סטניסלב החליט כי לכבוד המאורע יבנה למשפחה בית חדש, מפואר ומהודר. וכך היה, בבית זה התגוררה משפחת שנקר, אמא, אבא ויורק הקטן. עד ספטמבר 1939, אז פלשו הגרמנים לפולין וכבשו חלקים ניכרים ממנה. אב המשפחה סטניסלב מתגייס יחד עם שאר הגברים לצבא הפולני, ויורק רק בן שנתיים. מאז יציאתו של סטניסלב למלחמה, נותק איתו הקשר. במחצית השנייה של חודש ספטמבר, זלוטשוב נכבשת על ידי הצבא הסובייטי הקומוניסטי, אשר מיד עצרו את כל פעילויות הקהילה היהודית. חל איסור לעסוק בתעשייה ובמסחר. יהודים עשירים קפיטליסטים נשלחו למחנות עבודה בסיביר, והשאר חיכו עד יעבור זעם. גם אירנה ויורק נשלחו לסיביר, אך התמזל מזלם והם הצליחו לקפוץ מהרכבת ולחזור ברגל לזלוטשוב. לעיר החלו להגיע מאות פליטים יהודים שהצליחו לברוח מהאזורים שנכבשו על ידי הנאצים. Oh,
סיפר שהמפעל שלנו איבד בשר חזיר, רוב הלקוחות שלנו היו גויים. איש לא חשב שאנחנו יהודים, מלבד כמה שכנים בודדים שחיו בסמוך אלינו. וככה חיינו עוד כמעט שנתיים תחת השלטון הסובייטי בלי בעלי. בסוף יוני 1941 הופצצה העיר על ידי הנאצים. עשרות יהודים נהרגו, ובשני ליולי הצבא הגרמני כבש את סלוטשוב. אחרי כיבוש העיר הוקם יודנרייט, ועל היהודים הוטלו מגבלות תנועה, איסור קניית מזון מסוים, חובה לענוד טלאי צהוב, החרמת רכוש וחפצי ערך, ורבים גויסו לעבודות כפייה. הצעירים נשלחו למחנות עבודה. עם כניסת הנאצים, אחד השכנים הלשין על אירנה ויורק, והם הובלו לגטו. האוקראינים, בחסות הנאצים, החלו לפרוע ביהודים ולהרוג בם בלי רחם. כחמישה חודשים אחרי כיבוש העיר, הוקם גטו במרכז העיר, ואליו דחסו את כל יהודי העיר והפליטים היהודים שהגיעו מהמערב. גדרות תיל ואנשי המיליציה האוקראינית שמרו שאיש לא יברח. כשהגענו לגטו, כבר היו בהמוני אנשים. היה לכלוך בכל פינה, והאנשים ששכבו בצידה מדרכה היו רזים מאוד, כמעט נשברים. בגטו היו הרבה זבובים. הזבובים באו בגלל האנשים המתים ששכבו בכל פינה ואיש לא טיפל בהם. אמא חיפשה מקום לישון. לאמא היו מכרים מהימים שלפני המלחמה. האחים שטרסלר בבניין שגרו בו הקימו בית חרושת לממתקים, ואני ואמא עברנו לגור ולעבוד במפעל. הגרמנים הציקו פחות ליהודים שעסקו בעבודות המשרתות את הצבא הגרמני. האחים שטרסלר אספו כמה עובדים במפעל, וגם את אירנה ואת יורק, מבלי שהגרמנים ידעו שיש גם ילד במפעל, ועסקו בייצור ממתקים, מבלי להעיר את חמתם של הגרמנים. במפעל הייתה מכונה דומה למערבל בטון, לתוכו זרקו את המוצרים, חמאה ודבש, וייצרו את הסוכריות. יורק הקטן צריך היה לאסוף מהרצפה את מה שנפל. חלק היה מחזיר למערבל, וחלק היה אוכל. לא מעט פעמים, הסוכריות היו הדבר היחיד שאכלתי. לפעמים הייתי מקבל גם מנת אוכל קטנה, עם חתיכת לחם. חתיכה מהלחם תמיד הייתי שומר מתחת לקרית, שאם מחר לא יחלקו אוכל, יהיה לי לפרוק קצת לחם. הגטו היה סגור לחלוטין, והרעב התחיל לתת את אותותיו. יורק חיפש דרכים אחרות למצוא אוכל. לפעמים היה עומד ליד גדר תיל שגבלה בבית החרושת, ומשיט את ידו זמן רב אל חוץ הגטו. אולי מישהו מהגויים משים בה פיסת לחם או חתיכת תפוח אדמה. אם היה נתפס, היה מוצא מיד להורג. מבעד לגדר היה אפשר לראות את הכיכר שמחוץ לגטו. אליה הביאו את היהודים שלא נשמעו לפקודה לעבור לגור בגטו, ושם היו רוצחים אותם. פעם ראיתי חלי גסטפו, זורקים יהודי זקן על הרצפה, ודורכים עליו עם המגפיים שלהם, שוב ושוב. היהודי צרח והתחנן לחייו, ואז הם הראו בדם קר. זו הייתה הפעם הראשונה שראיתי כיצד חיים נלקחים. באחד הימים הופצה שמועה שהילדים בגטו בסכנה. מי שאינו יכול לעבוד יילקח מהגטו, או במילים אחרות יירצח. ילדים החלו להיעלם. את חלק מהילדים יורק הכיר. כשהמצב נהיה מתוח, אירנה שלחה את יורק להתחבא בעליית הגג של בית החרושת. משם היה יוצא רק בשעות מסוימות. בעליית הגג יורק היה משחק במה שמצא. הייתה לו חפיסת קלפים מהם בנה צורות במבנים. באחד הימים מגיע לביקור במפעל מפקד אס-אס בזלוטשוב, הגנרל היינריך הרמן. כשהבחין בבקבוק קוניאק מונח שהכינו אנשי המפעל, לגם מהבקבוק, ואב, הוא ביקש שהכינו לו בצורה קבועה קוניאק והרבה. הנאצי דאג לספק את החומרים. אחר כך הוא פקד שאיש מלבדו לא יוכל להיכנס למפעל, ובעזרת הקוניאק הנאצי שיחד בכירים בצבא הגרמני. פתאום היינו מוגנים בפשיטות פתע. בהוראת הגנרל הרמן קיבלנו אישור להזמין כמויות של קורל ליצור הקוניאק, וככה שמרנו חלק בצד.
וכשפשטה בגטו מגפת הטיפוס, העברנו לרופאים כהל לטיפול במחלה. ואז גם התחלנו לחפור את המרתף מתחת לבית החרושת, כמעט בלי הפרעה, מרתף בעומק 6 מטרים, כדי שהכלבים לא יוכלו להריח כשיש שם אנשים. בוקר אחד, אירנה שמה לב שגרמני לא מוכר צועד לעבר המפעל. בעליית הגג היו הקלפים שאמא נתנה לי, אז התחלתי לשחק איתם, הרבבתי, חילקתי ובניתי מהם בתים. לבסוף, כשהמשחק שימם אותי, העפתי באוויר את הקלפים. הם התעופפו באוויר והגיעו לחדר המפעל, היכן שעמד הנאצי. הוא הרים ראשו וכבר היה ניתן להאמין שיעלה לעליית הגג לחפש מאין הקלפים הגיעו. העובדים עצרו את הנאצי בטענה שלמעלה יש כמה חתולים והם אלה שהפילו את הקלפים. הגרמני ויתר וכך ניצלתי ממוות בפעם הראשונה. מאותו זמן, בכל חיי, היו סביבי חתולים והרבה. כעבור שנה, אפריל 1943, החליטו לחסל את הגטו. באחת האקציות נתפסו גם אירנה ויורק. הם נשלחו לכיכר העיר עם כל השאר. הנאצים דרשו שירדו על הברכיים וירימו ידיים למעלה. מי שהוריד את הידיים קיבל מכה מהרובה, ומי שנשבר הוצא מהשורה ונורא. הסתכלתי על יורי כל הזמן והתפללתי שיהיה לו כוח להישאר עם הידיים למעלה. הוא היה בן 5 בלבד. אחר כך צעדו לכיוון תחנת הרכבת, מרחק של 3 קילומטר. הצעדה לשם הייתה ארוכה וקשה. סביבם שומרים וכלי ירייה אוטומטיים מחכים. כל מי שנפל, נורא. החזקתי את ידו של יורק בחוזקה, וככה צעדנו את כל הדרך, כשלצידנו צועד גם רישק, האחיין שלי. לפתע, אחד השומרים מחליט להפריד את אירנה ויורק. אירנה אינה עוזבת את ידו של יורק. שומר מתעצבן ומתחיל להקוט אותה, אבל אירנה לא נכנעת ומחזיקה בידו של יורק בכל הכוח. שומר מרביץ ומרביץ לאירנה, עד שהוא מתייאש ועוזב אותם. לא הבנתי למה מכים את אימא. היא צעדה טוב ולא עצרה לרגע. הצעדה מגיעה לתחנת הרכבת. כולם נדחסים לקרונות של בהמות. שעת צהריים חמה. אישה אחת ירקה על חייל נאצי. יש לציין באומץ רב, כי ידע מה יקרה. הוא מיד הרג אותה. כולם בקרונות עומדים. צפוף, חושך, אין אוכל, אין מים, אין אוויר. בכי וזעקות שבר נשמעות מדי פעם. אי אפשר לשבת מרוב שצפוף. היעד הוא מחנה ההשמדה בלג'ץ. אני מנסה רגיע את יורק. אתה תראה, אנחנו נוסעים לבית לבן, יפה יפה, ותהיה גינה פורחת, עם דשא ירוק. ואני זכרתי. זכרתי את כל הרגע היפה הזה, בתוך כל הפחד, הרעב והזוועות. לאחר כשעה, הרכבת נעצרת בלבוב, ומחברים עוד קרונות לרכבת, וודאי גם הם מלאים ביהודים. כל חיבור קרון מתבצע בעוצמה ומזעזע את הקרונות. הזעזוע היה מחליש עד עד את סגר הנעילה של הדלת. לצידם עומד אדם ממעיל כחול ארוך, שהיה בעברו עובד בחברת רכבות. הוא יחידי שמבין כי המכות הללו מחלישות את מנוע הדלת. הרכבת מתחילה שוב לנסוע, ובמקום מסוים שהרכבת נכנסה לעיכול ונסעה לאט, האדם עם המעיל הכחול דוחף את הדלת ופותח אותה. בבת אחת אוויר צח נכנס לקרון. לפתע, האיש קופץ מהקרון, אך מעילו כחול נתפס בגלגלי הרכבת, והוא נגרר ונדרס. בעוד יורק מביט במחזה המזעזע, אמו לקחה אותו בשתי ידיה וזרקה אותו מהקרון, ומיד קפצה גם, ואחריהם רישק, אחיין. רצנו אחד אל השני. אתה בסדר? לא הספקתי לענות, והתחלנו לרוץ בזיגזג כדי לברוח מכדורי הצלף הגרמני שירה לעברנו מהרכבת. למזלנו, הרכבת האיצה והוא לא הצליח לפגוע בנו. כל מי שנשאר על הרכבת הוצא להורג ברגע שהגיעו למחנה ההשמדה בלג'ץ. איש לא ניצל. אירנה ויורק ברחו ליער. 3 שבועות צעדו בלילות חזרה לזלוטשוב. שם היה סוד אותו השניים שמרו לעצמם.
בזמן הגטו במפעל הממתקים, העובדים חפרו בסתר מרתף להסתתר בו, מקלט תת-קרקעי בעומק 6 מטר, ולשם רצו להגיע. ולקחה אותי, והלכנו לתוך העיר. תחילה הייתי אצל העיקר, ובגלל שהיו לו רק בנות, כשיצאתי החוצה לבשתי סמלה. אבל אז השכנים הלשינו, ולוביצקי, שהספיק לראות את הנאצים מתקרבים, צעק לעברי ואני התחבאתי. אבל את חיילי הבדיל שלי לא הספקתי להחביא. ואז, מתחת לכורסה, ראיתי רגל דורכת על החיילים. חשבתי שאלה הנאצים, אבל זה היה העיקר לוביצקי שניסה להסתיר אותי. מיד לקחתי את יוריק להצטרף אליי למפעל הממתקים בו עבדנו בגטו. הלכנו לתוך בית החרושת ובסולם ירדנו לעומק של 6 מטרים. בפנים כבר היו 22 איש. התקרה הייתה נמוכה, מעט יותר מגובה של אדם. הקירות היו בוץ יבש ובצד היו מיטות הרגשים. דלי לעשות בו צרכים והייתה גם מנורת נפט שהאירה, אך רוב הזמן היה חשוך. מהמרתף היה ניתן לצאת דרך צינור ביוב אל מרחב פתוח והיה גם מקור מים. את פתח המרתף מבית החרושת סתמו עם בטון. המרתף נבנה בחוכמה רבה והיה מקום מסתור מצוין עבורם, אמנם לא הכי נעים, אבל לפחות לא גילו את יושביו. יורק היה ילד היחידי במרתף. רוב המבוגרים במרתף דיברו יידיש ויורק לא הבין את שפתם. הוא היה ילד עצוב שבנה לעצמו משחקים מכל מה שמצא. בניתי לעצמי צעצועים מהבוט שגירדתי ומקופסאות הגפרורים מהם בניתי מכוניות והייתי עצמאי. למרתף הייתה יציאה אחת דרך צינור הביוב, ואימא אירנה שהייתה רזה וידה גרמנית
הייתה זו שפעמיים בשבוע יצאה מהצינור והלכה להביא אוכל. היא הייתה אומרת ליורק, אני הולכת להביא אוכל וכבר חוזרת. ככה ידע יורק שעכשיו ערב, כי אמא יצאה רק בחושך. הייתה לה מסחלת שלג ועליה גלשה להביא את המזון. יורק היה מחכה שתחזור ומפחד שאולי לא תחזור, אך למזלו אמא תמיד חזרה. את האוכל סיפק גרמני נאצי שהיה המנהל האחראי על הספקת המזון בזלוטשוב והחליט לעזור ליהודים. הוא קשר קשרי ידידות עם כל יושבי המרתף ולקח לעצמו לדאוג להם. שמו היה יוזף מאייר, הוא התנגד בסתר לנאציזם. יוזף היה מכין חבילות מזון פעם בכמה ימים. אותם האיכר אלכסנדר לוביצקי, שאצלו התגורר יורק, היה מעביר לאחד מהמבנים הרוסים בסביבות הגטו. בלילות אמא הייתה הולכת ומביאה את הקופסאות למרתף. למרות שיוזף עזר לנו, היה מעט אוכל והיינו מקבלים מנות קטנות. לקחתי חתיכת לחם והכפיתי מתחת לקרית, שיהיה גם ליום המחר, אי אפשר לדעת. יוזף מאייר קיבל את אות חסיד אומות העולם ממדינת ישראל בשנת 1965. מדי פעם הגרמנים היו זורקים פצצות גז לתוך צינורות הביוב. אז יושבי המרתף היו סוגרים את הפתחים בקריות ומתפללים. בכל פעם שנגמרה ההפגזה, אירנה הייתה ניגשת לבדוק אם יורק הקטן עדיין נושם. הרעב היה קשה, אך לפעמים היה מעט מרק שועית עם פיסת לחם. מעט מהלחם היה מניח יורק מתחת לקרית, ואת השועית היה מורח על שארית הלחם ואחר כך שותה את המרק. זאת הייתה סעודת מלכים. ערב אחד אירנה חזרה בלי אוכל והיא הייתה נסערת. יש חיילים רוסיים בעיר! יושבי הבונקר חשבו שאירנה השתגעה כמו רבים אחרים באותה תקופה, אך אירנה התעקשה, הרוסים בזלוטשוב. הם שלחו את אירנה לברר שוב. אחרי חצי שעה אירנה חזרה עם חיילים רוסים לכניסה מהמפעל. פתאום נשמעו קולות של מישהו ששובר את הבטון שכיסה את הכניסה מלמעלה. עלינו בסולם וגילינו שחיילים רוסים כבשו זלוטשוב. אמא משכה אותי למעלה, לאוויר הצח. תוך כדי הייתה הפגזה על העיר. סוסים רצו ותושבים ברחו. חלקים שכבו מתים בצידי הרחוב, וביציאה היה חייל רוסי פצוע וחובש שטיפל בו. לחובש היה פנס מחליף צבעים. לקחתי את הפנס והדלקתי את האור הירוק. זה היה כל כך יפה וזוהר, אור של אוויר צח, אור שסימל התחלה חדשה, לאחר שנה שהיינו במרתף. כל יושבי המרתף הצליחו לשרוד את המלחמה, בהם גם האחים שטרסלר, בעלי מפעל הממתקים. וזאת, נעת עתה המשיכו. אירנה ויורק רצו בין הפצצות למצוא מסתור. היה הרבה בוץ, ואחת המגפיים של יורק נשארה מאחור. אמא צעקה עליו, איך זה שהוא יחף? אך השניים המשיכו לרוץ. אחר כך הם צעדו עם הצבא הרוסי, עד העיר לבוב. שם מצא אירנה דירה ורשמה את יורק לכיתה א' בבית הספר המקומי. בלבוב שולט עכשיו הצבא הרוסי. העיר שהייתה פעם מטופחת ויפה בונה את עצמה מחדש. סוסים מושכים קרוניות חשמליות כי אין חשמל, בתים הרוסים, הרבה לכלוך ברחובות, אבל השגרה חוזרת אט אט. בשוק מוכרים אוכל מוכן. סירים רבים וריחות הבשילים מציפים את השוק. יורק מתרגש, הוא לא זוכר מתי היה כל כך הרבה אוכל במקום אחד. אחר כך השניים עברו לקרקוב, בה היה חשמל עובד והשגרה נראתה נורמלית יותר. שניים גרו במרכז העיר, ואירנה הכירה גבר בשם טדאוש פופלבסקי, שהפך להיות אביו החורג של יורק. הוא סיפר שהיה באושוויץ, וכדי לברוח, נתלה על רכב מלמטה ונסע איתו זמן רב. לבסוף נזרק לצד הכביש. שם מצא מנקי הרובות מת. מנקי הרובות, לפי אמונה תפלה בפולין, מביאים מזל טוב. טדאוש לקח את תעודת הזהות שלו, ואימץ את זהותו, בתקווה לאמץ גם את המזל. וכך אכן קרה. הוא התחתן עם אירנה והתחיל להתקדם מתפקיד לתפקיד, ובכל תפקיד התקדם יותר. המשפחה עברה לג'בשה, שם מונה להקים בית חרושת לסוכריות, וכמגורים קיבלו וילה מרועטת.
מסביבם יש הרבה בתים עזובים, מלאים בריאות של אנשים שגורשו מבתיהם, צעצועים והפתעות. יורק מטייל בין הבתים ומתפלא על השפע הרב מול המעט שהיה להם בזמן המלחמה. המשפחה עוברת לוורשה אחרי שיורק מסיים את בית הספר היסודי. בוורשה חברו לכיתה מראה לו את האופנוע של אביו. יורק מתאהב באופנוע במבט ראשון. כשהיה בן 13, אמא אירנה נכנסה להיריון ושאלה את יורק, מה תרצה ליום הולדתך? אחות? ויורק בלי לנדף אף עונה, אני רוצה אופנוע. יורק ידע כשראה את האופנוע כי יום אחד גם לא יהיה כזה, לפחות. יורק מסיים תיכון בהצטיינות ואף מנצח באולימפיאדת הפיזיקה. השלטון רוצה לשלוח את יורק להמשיך ללמוד במזרח גרמניה, מקום מושבם של הנאצים, 10 שנים אחרי המלחמה. יורק חושש לנסוע לעיר הבירה הנאצית, אך אירנה אמו משכנעת אותו. כדי לנצח את האויב צריך להכיר את שפתו ואת מנהגיו. יורק נוסע ללמוד במזרח ברלין. בהיותו במזרח ברלין הוא מסכים לצד חברו לחדר וחוצה למערב ברלין. אם יתפס, יושם בבגידה ובריגול. אך לראשונה בחייו ראה את חיי המערב. שפע, חנויות, אנשים מתלבשים יפה. במערב התארחו אצל דוד של חברו לחדר, שהציג את עצמו כספר. וגר בבית מפואר, בית הטלוויזיה ומקרר. לראשונה יורק ראה תיאטרון וסרטים ואכל במסעדה. באחד הביקורים בפולין, הוריו מספרים ליורק כי החליטו לעלות ארצה, לארץ ישראל. יורק מחליט להצטרף ומתחיל להיפרד מחבריו. החברים לספסל לימודים זורקים לעברו, מה, אתה יהודי? אתה כל כך טוב וחכם. יורק והוריו עולים יחדיו ארצה בשנת 1957. בישראל יורק עובר כמה תחנות, ביניהם בקיבוץ הזורע. באחד הביקורים בבית של הוריו המתגוררים בקריית אליעזר, חיפה, אמו אירנה שואלת את יורק, האם תרצה לפגוש את אביך האמיתי? יורק מבולבל, הוא אינו רוצה לבגוד בתדאו שטיפל בו יפה והיה לו כאב, אך תדאו שמבין ומעודד את יורק. יורק יורד לרחוב לפגוש את אביו. איש רזה וגבוה מתקרב אליו במורד הרחוב. האב מספר שאחרי מלחמה יצא לחפש אותם, אבל שמע שהם הובלו למחנה השמדה, שם כולם נרצחו. לבסוף הוא הקים בית חדש. היום הוא סמנכ"ל תחבורה בחברת בלובנד והוא מתגורר בשכונת אחוזה היוקרתית בחיפה. המשפחות התחברו זו לזו לכמה חודשים, אך לבסוף כל משפחה המשיכה לדרכה והקשר נותק.
יורק מתאהב בשכנתו מקריית אליעזר ומתיישב בנווה מונוסון. שם הוא בונה לו ולמשפחתו בית לבן עם דשא ירוק וגינה פורחת, כמו שהבטיחה לו אמו. וחתולים, הרבה חתולים. חבריו מימי המלחמה מקיפים את ביתו, וכמובן אופנוע, עליו הוא נוסע גם היום. יורם בוגר הטכניון והפך למהנדס אלקטרוניקה. הוא עבד במכון ויצמן, שם עשה חיל, ובין היתר המציא מספר פטנטים בינלאומיים רשומים על שמו. יורם נשוי עד היום באושר לאלה. יש לו שני ילדים, דני ורני, ושש נכדות, ואין ספור חתולים, וגם אופנוע. אני מתכבדת להזמין לבמה את יורק, יורם מירון. אני ממש מתרגש. כשאני מתרגש אני לא בדיוק שולט ממה שאני אומר. באופן מיוחד אחרי שהחזירו אותי פתאום בצלילה עמוקה 80 שנה אחורה. הדבר היחידי חיובי שכרגע אני לא רעב, כי תמיד הייתי רעב, אז זה דבר חיובי. דבר חיובי אחר, שאני למעשה יכול לעשות כל יום יום הולדת. כל יום, אין יום בשנה שזה לא יום הולדת שלי. רציתי באמת להודות לכל החבורה פה, ובאופן מיוחד לאותו יורק, שאני מקווה שאני אכיר אותו. באמת שווה אחד לאחד. לא, עוד מעט תהיה בגובה שלי. בסדר, אני גר פה במונוסון, בבית לבן, עם דשא ירוק. זה מה שאימא שלי הסבירה לי כשנסענו לבלזץ. הייתי שעתיים לפני המוות. זהו. אני מדליק את הנר לזכר סבתא אסתר וסבא קלאודיוס, שהכרתי אותם והם הכירו אותי בסך הכל שנתיים. היות ואני היום סבא, אז אני יודע כמה הם הפסידו.
זהו. אני איתי אדלר, מדניק נר זיכרון זה, לזכר יעקב מלניק, סבא של סבי מצד אמי, ובתיה מלניק, סבתו של סבי מצד אמי, שמצאו את מותם על אדמות אוקראינה לאחר הבריחה מפולין. יהודה סוריק, סבא של סבי מצד אמי, שנהרג בבריחה מפולין עם תחילת המלחמה. יעקב זילבר, סבא של סבתי מצד אבי, ויחד זילבר, סבא של סבתי מצד אבי, שנספו במחנה השמדה אושוויץ. שמואל זילבר, דוד של סבתי מצד אבי, נספה באושוויץ, היה בן 12 במותו. מרים זילבר, דודתה של סבתי מצד אבי, נספתה באושוויץ, ביותה בת 18 בלבד. אברהם ונטי פלברט, דודים של סבתא רבתא שלי, נספו במהלך המלחמה על אדמות אוקראינה, סלובקיה. שושנה שיינפלד קספי, סבתא רבתא שלי, והייתה בכוחות הפרטיזנים, שרדה את השואה, ועלתה עם בעלה יוסי וביתם עידית וסבתי. יהי זכרם ברוך. אני, אלה גלבוע, מדליקה נר זיכרון זה לזכר מרדכי דוד ג'ליחובסקי, בן השנתיים, אחי סבי ואימו לאה. מרדכי וצ'רנה ג'ליחובסקי, סבו וסבתו של סבי, יהושע ג'ליחובסקי, משה וצביה ג'ליחובסקי, וילדיהם שמואל, אניה, מרדכי ויעקב. מיכאל ורחל לאה ג'ליחובסקי, וילדיהם חיים, שמואל, שלום וחנה. דודיו ובני דודיו של סבי, שנספו בגטו ורשה בשנת 1943. פנחס ומלכה וילדר, סבו וסבתו של סבי, מאיר ושפרינצה וילדר ושניידלר וילדר, בת ה-14, דודיו של סבי, שנספו בכפר ריוביץ' שבפולין בשנת 1941. לאה ומשה שליסל, סבא וסבתה של סבתי, ואהרון שליסל, דודה של סבתי, שמקום הירצחם אינו ידוע, נספו בשנת 1941. אברהם רומיק שליסל, דודה של סבתי, שנספה במחנה מטהאוזן שבפולין בשנת 1941. אהרון אכט, סבא של סבתי, שנספה במחנה אושוויץ, במחנה השמדה בלזץ שבפולין בשנת 1942. יהי זכרם ברוך. אני, דנה אטיאס, מדליקה נר זיכרון זה לזכרן של שרה וחנה בלבן, סבתא ודודה של סבתי מצד אמי, שנספו בעודם בחיים בשריפת האסם בעיירה יודוב של אדמת פולין. יהי זכרם ברוך. אני, ג'וי שילוח, מדליקה נר זיכרון זה לזכרם של משפחת זינגר, ההורים, האחים והאחיות של סבתא רבתא שלי מצד אמי, שנספו במחוז קליציה שבפולין. תאריך לא ידוע. משפחת הילר, ההורים, האחים והאחיות של סבא רבא שלי מצד אמי, שנספו בעיר לוד שבפולין. תאריך לא ידוע. משפחת באום, ההורים, האחים והאחיות של סבתא רבתא שלי מצד סבי מצד אמי, שנספו בפולין. תאריך לא ידוע. ולזכר משפחת גוטמן, ההורים, האחים והאחיות של סבא רבא שלי מצד סבי מצד אמי, שנספו בפולין. תאריך לא ידוע. יהי זכרם ברוך. אני, רותם מורד, מדליקה נר זיכרון זה לזכרה של ברכה בן דוב, סבתה של אבי, אשר שרדה את השואה בעוד כל משפחתה נספתה בשואה במזרח אירופה בחורף 1941. יהי זכרם ברוך. אני,
אני, עמרי רותם, מדליק נר זיכרון זה לזכרם של שמואל וצילה פרנקל, סבה וסבתה של סבתי מצד אמי, ברוך ולאה מלר, סבה וסבתה של סבתי מצד אמי וארבעה מילדיהם אשר נספו על אדמת פולין. אלכסנדר הירש, סבו של סבי מצד אמי אשר נספה על אדמת אוסטריה. יהי זכרם ברוך. אני, דפנה צימבר, מדליקה נר זיכרון זה, לזכר חיים ומושל רינסקה, ההורים של סבתא רבתא שלי. פולה ורוזה רינסקה, האחיות של סבתא רבתא שלי. הרשל ואסתר צימבר קנופ, ההורים של סבא רבא שלי. וארבעת האחים והאחיות של סבא רבא שלי, שנרצחו על אדמת פולין. יהי זכרם ברוך. אני, מאיה מרדכי, מדליקה נר זיכרון זה. לזכר משפחת ויליגר ומשפחת אושוויץ, מצד סבתי שמצד אמי, שנספו באושוויץ על אדמת פולין בתאריך לא ידוע. יהי זכרם ברוך. אני, ירדן גולדברט, מדליקה נר זיכרון זה, לזכרם של כל בני משפחתו של סבא רבא שלי, אברהם בראון, אשר גדלו וחיו בפולין ונספו בשואה. לזכרו של אביו, יוסף בן דוד בראון, שנרצח במחנה השמדה טרבלינקה. לזכרו של אמו רחל בראון, שנפטרה בגטו קלץ. ולזכרם של חמשת אחיו ואחיותיו, דינה וזלמן מנחם בראון, שנרצחו בטרבלינקה בעודם ילדים. שרה בראון, שנרצחה בטרבלינקה בעודה נערה. שרגה בראון, שנורה למוות על ידי הגסטאפו בוודיסלב, ואשתו פריידל ושני ילדיהם הקטנים שנרצחו בטרבלינקה. דוד בראון, שנהרג בפוגרום בפראג, בדרכו הביתה בסיום המלחמה. ולזכרו של סבא רבא שלי, שנפטר לפני כשש שנים, אשר כאוד מוצא יחיד, שמר על הגחלת, עלה לארץ והקים משפחה לתפארת. יהי זכרם ברוך. אני עברי קרש, מדליק נר זיכרון זה, לזכר זלטה קרש, אמא של סבא רבא שלי, ועקיבא קרש, אח של סבא רבא שלי, שנספו במחנה השמדה, אושוויץ. פייג'ואל קרש, אח של סבא רבא שלי, פסח קרש, אח של סבא רבא שלי, ג'טה קלופמן, אחות של סבתא רבתא שלי, איתה קלופמן, דודה של סבתא רבתא שלי, שנספו במחנה השמדה, מידנה. יהי זכרם ברוך. אני, עומר ליאון, מדליקה נר זיכרון זה, המשפחה של, של סבא שלי מצד אמא. לזכר יוליוס ברומר, סבא של סבא שלי, מרי ברומר, סבתא של סבא שלי, שרה ולסלו ברומר, דודים של סבא שלי, פרנץ ברומר, אח של סבא שלי, המשפחה של סבתא שלי מצד אבי. שרה ביצריץ, סבתא של סבתא שלי, אברהם ביצריץ, סבא של סבתא שלי, יהי זכרם ברוך. אני אילי בוטל, מדליקה נר זיכרון זה, לזכרם של משפחת אוכבל, סבים וסבתות, אחים ואחיות של סבתי מצד אבי, שנספו בוונגרוב ליד ורשה בשנת 1942. יהי זכרם ברוך. אני, נטע כוכבי, מדליקה נר זיכרון זה, לזכרם של שרה זיכר, אחותה של סבתא רבא שלי מצד אמי, בעלה, יעקב זיכר, וביתם, אסתר זיכר, שנספו על אדמת פולין, בעיירה גבצ'נה. לזכר חנה שרייבמן, אמה של סבתא רבא שלי מצד אבי, ושמונה אחים ואחיות של סבא רבא שלי מצד אבי, שנספו בעיירה דוד אורודוק בפולין. וכן, לזכר בלה והר שטרנשיס, הוריו של סבא רבא שלי מצד אבי, וילדיהם נתן ואסתר שטרנשיס, שנספו על אדמת פולין. יהי זכרם ברוך. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.
טקס יום השואה והגבורה תשפ"ב.